גם פה יש. אני שמח מההתעניינות באמת, ואני מודה לכולם. זה שאני אוהב את הנושא זה לא חוכמה גדולה, כי אני הייתי מעורב אישית, באמת, הייתה לי את הזכות להיות מעורב אישית בפיתוח החללית בראשית, והיום אנחנו בעצם מציינים בדיוק שנה, בדיוק שנה, פחות יום אחד, מאז השיגור. השיגור מוצלח, ותרשו לי לציין זאת בקטע קצר מסרט של תהליך השיגור, ובעצם אנחנו נראה פה את השניות האחרונות לפני השיגור. למטה פה מוצב ציר הזמן, ואתם רואים לפי השלב איפה החללית נמצאת. היו גבוה מאוד כמו שאתם רואים, בתחילת הטיסה קשה להאיץ, עדיין הפנים מאיץ. זה הגובה, עדיין רואים אותו מהקרקע, יצאו אחרי זה תמונות מאוד יפות. אנשים. אני אסביר את זה באיטיות יותר. מקס קיו, מי שמכיר, זה אירוע קריטי בשיגור כזה, והעומס האווירודינמי המקסימלי על הטיל כולו. ועוברים את זה, אז כבר עברנו שלב חשוב בחיי המהות. 3.5 קילומטר, 3,500 קילומטר לשעה, 30 קילומטר גובה. טוב, אני אעצור כאן, ברשותכם, אם יישאר לנו זמן אחר כך, עוד נחזור על זה. טוב, התחלתי בזה שהשתתפתי בפיתוח המערכת הזאת, מערכת מדהימה, ובאמת זאת זכות גדולה. אני הסתכלתי על זה כשיא הקריירה שלי באופן אישי, כפי שאתם מבינים, אני סיימתי את לימודי הטכניון במאה הקודמת. אז שמחתי מאוד להיות חלק מהפרויקט. במאה הקודמת או באלף הקודמת? גם וגם. אז שמחתי מאוד להיות חלק מזה. באמת זאת הייתה הזדמנות, וכשהציעו לי בוא תעזור לנו בנושאי אינטגרציה ובדיקות המערכת, השארתי את הכל מאחוריי ורצתי והצטרפתי לצוות. טוב, נתחיל עם הסיפור הזה, שבעצם זאת יוזמה פרטית, כמו שאתם יודעים. זה לא פשוט להרים יוזמה כזאת. הרבה מאוד אנרגיה, הרבה מאוד כסף,
גיוס אנשים טובים, מיון מיוחד, פרויקט ייחודי בפני עצמו, ומי ש... מי שהיה מאחורי זה זה צוות מאוד צעיר, צוות מאוד צעיר של אנשים ש... שבעצם החליט ללכת על איזשהו מכרז שנעשה על ידי חברת גוגל, ומכרז מטורף, כן? איך להגיע לירח. ולפני שנצלול קצת כמה נתונים על הירח, יש פה אנשים צעירים שאולי פחות יודעים, פחות התעניינו, אבל יש כמה דברים מעניינים על הירח. אמנם אנחנו רואים אותו כל ערב, ואני באופן אישי, כשאני רואה ירח מלא, תמיד מתרגש ומתפלל ומתפלא ומסתכל עליו, זה מדהים לראות את זה, לזהות את הכתמים המיוחדים, וזה גוף מאוד מעניין להסתכל עליו. ובמיוחד כשאתה אומר, אוקיי, עוד שנה אני אנחת על הירח, זה נשמע לא רע. אז כמה דברים על הירח, דברים מעניינים. הטמפרטורות על הירח מאוד, מאוד קיצוניות, במינוס ובפלוס. ישר חושבים כמהנדסים, חושבים איך ציוד אלקטרוני מחזיק מעמד בטמפרטורות כאלה, ובאמת זאת אחת הבעיות. ותמיד כשמנסים להשתלב עם ציוד אלקטרוני בסביבה כזאת מאוד מאוד קיצונית, אז עושים כל מה שאפשר כדי שלאפשר שהציוד שלנו יופעל כמה שיותר זמן. אז בתחום הטמפרטורות, או חם מאוד או קר מאוד, אנחנו יודעים ש... יום בלילה לירח זה בערך, יום שלם זה בערך 27 יום, יום שלם. זאת אומרת, השמש רואה את כל הירח מקצה לקצה ב-27 נקודה קצת יום. זאת אומרת, יום אמיתי זה בערך חצי מזה, ולילה אמיתי זה החצי השני, 14 יום ו-14 יום. עכשיו, 14 יום בטמפרטורה כזאת בלילה, זה לא פשוט. הירח הוא הרבה יותר קטן מכדור הארץ. הקוטר זה רבע בערך מכדור הארץ. אלה דברים שנותנים לנו לחשוב איך נוחתים. בגלל הקוטר, הגודל היותר קטן, אז הגרביטציה יותר קטנה, נכון? אז כוח המשיכה בערך 60. בגלל זה כשמסתכלים על האסטרונאוטים שדרכו על הירח ועשו את הקפיצות שלהם, אנחנו רואים שהם כאילו חצי יפים כאלה. זו תחושה מאוד מאוד מוזרה, אחד מהאסטרונאוטים כמעט שבר את הגב בקפיצה כזאת, כי הוא חשב שזה קל, הוא קפץ יותר מדי חזק, אז כמעט נפל על הגב, זה לא היה לו נעים, אבל התאושש. אין אטמוספירה בירח, או כמעט שאין, כמעט שאין. יש מספר אלמנטים, מספר גזים בסיסיים על הירח, אבל כאטמוספירה, כמו שאנחנו מכירים על כדור הארץ, בטח לא. מי שקצת מכיר על מאדים, יש קצת אטמוספירה, הרבה פחות ממה שיש על מאדים, בסדרי גודל, כן? הרבה סלעים, הרבה מכתשים, רק כדי לתת סדר גודל, מכתש על הירח זה עומק של בערך 13 קילומטר ורוחב של 2,300 קילומטר בערך. תחשבו, מכתש כזה, זה כנראה שזה יתקבל מתוך התנגשות עם אסטרואיד מאוד רציני, מאוד גדול, וזאת התוצאה. וכערים, אז על כדור הארץ אנחנו מכירים את האברסט, 8848 מטר, נכון? 8800 מטר. ההר הכי גבוה על הירח זה כמעט
10.5 קילומטר גובה. שוב, יש קצוות כאלה של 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 צורות גיאוגרפיות שבעצם מתוך תהליך היווצרות הירח שקרה לפני בערך 4.5 ביליון שנה. זהו, זה קצת ככה על, על, על הירח, על מה שאנחנו מסתכלים. נתון, עוד נתון מעניין, המרחק הממוצע, זה מרחק ממוצע כיוון שבעצם הירח מסתובב סביב כדור הארץ על מסלול אליפטי, ויש מרחק מינימום, מרחק מקסימום. ועוד נתון מעניין, הירח מתרחק מאיתנו כל שנה ל-3.8 סנטימטר. יש הסבר כמובן פיזיקלי לתופעה הזאת. שימור אתנה מחייב התרחקות של הירח כמעט 4 סנטימטר לשנה, תופעה מדהימה. מבחינת מסלול סיבוב הירח סביב כדור הארץ, יש הרבה נתונים, הנתונים מדויקים, וצריך לדעת אותם ולהכיר אותם כשמחשבים מסלול לירח. אז בואו נתקדם קצת. נראה שבואו נראה. כן. אני לא זוכר, זה היה דיסקאבר או משהו, אמרו הפוך שלנו, עוד, אני לא זוכר כמה אלפי שנה, הירח. אני לא מכיר את התופעה שהירח אמור להתנגש, לא מכיר את זה. זאת תופעה פיזיקלית שקורית ונמדדה ונמדדת כל הזמן ועוקבים אחריה והיא קיימת. טוב. קודם כל כתמונה, אם אתם מזהים את זה, זו תמונה מאוד איקונית של נאסא, שנלקחה באפולו 8. אסטרונאוטים לא ציפו לתמונה הזאת, זו תמונה שלא תוכננה. כל צעד וכל נשימה שאסטרונאוטים בחלל מבצעים, הכל מתוכנן, פיקס. אין משהו של, כמעט ואין דברים שיוזמות מקומיות רגעיות. התמונה הזאת הייתה תמונה שלא תכננו לצלם אותה, אבל צילמו, ראו כזאת תמונה, זה באמת מדהים לראות את זה מתוך החללית. אפולו 8 דרך אגב לא נחתה, רק הסתובבה, הגיעה לירח, זאת אומרת, עקפה את הירח והגיעה לצד שני. וחזרה בשלום על כדור הארץ, הייתה משימה מאוד מאוד חשובה בסדרת אפולו. אז ככה, לגבי הנחיתות על הירח, יש היום 4 מדינות שהצליחו לנחות על הירח. 3 מדינות שהצליחו לנחות על הירח, הרביעית, אנחנו שאפנו, ישראל שאפה, לא הצליחה ממש לנחות. צריכה לגעת בירח, אבל אנחנו אחד משבעת המדינות שהצליחו לעשות מסלול מלא סביב הירח ולהגיע לאזור הירח. נזכיר ב-66 הנחיתה של ברית המועצות, ב-69 אפולו 11, ב-2013 הסינים, שימו לב למרחק בשנים, זה רק מצביע עד כמה שזה קשה לתכנן משימה כזאת. לסינים לקח, באמת הסינים הם היום חלק מהמועדון החלל, זה כוח חזק מאוד במועדון האלה שמשתתפים במשימות החלל. הסינים דרך אגב בינואר 2019 נחתו שוב על הירח, בצד הרחוק של הירח, באזור של המכתש הגדול, מה שסיפרתי קודם, אתקן בייסין זה נקרא, בחלק הדרומי, קרוב יחסית לכל הדרומי, אבל מה שחשוב זה בצד הרחוק.
עכשיו מיד שואלים, טוב, אז איך רואים אותם, איך רואים את החללית הזאת בצד הרחוק? כי אם זה בצד הרחוק, אז קשה להגיע עם כל מקם וכל אנטנה, אפשר להגיע ישירות. אז מה שהסינים עשו, יש להם חללית שמסתובבת בנקודת L2, מי שמכיר, לא חשוב, מסתובב סביב הירח, וקולט את הנתונים של של הלנדר שנחת, ומוסר את הנתונים האלה לסין, למרכז הבקרה בסין, וזה משימה, פחד משימה. לא יודע למה יש לי את הצפצופים, אבל אני מנסה להתעלם. מדינת ישראל לפני שנה שלחה את החללית בראשית, אחרי בנייה של כמעט 5 שנים רצופות, עם הרבה מאוד מכשולים, עליות וירידות. הצלחנו בדיוק לפני שנה, כמו שאמרתי, שנשלח את החללית הזאת ביחד, שנשלחת לירח ביחד עם עוד שתי משימות, אני אפרט את זה. תמונה של Change G4, התמונה הסינית, רציתי להראות לכם בערך, זה הצד הרחוק של הירח, ואם זה פה זה קו המשווה של הירח, פה זה בערך מינוס דרום, 45 מעלות בערך, זה אזור הנחיתה של הסינים בינואר 2019, משימה בהחלט, בהחלט ניתנת לציון, ומי שמעורב ומתעניין, באמת עקב פה מקרוב מאוד, זה סופר, משימה סופר. זהו. שוב הירח, והירח זה הקוטר, בערך רבע מקוטר כדור הארץ. מרחק ממוצע, דיברנו. המשימה שלנו, ניתן הסרטון לרוץ. All set. 5, 4, 3, 2, 1. החללית הישראלית הראשונה יוצאת לדרכה. המשימה להגיע להישג אליו הגיעו עד כה רק מעצמות על. הנחתת חללית על הירח. All set. 5, 4, 3, 2, 1. החללית הישראלית הראשונה יוצאת
הנחת קורק מעצמות על. הנחתת חללית על הירח. אני אסביר את המסלולים בהמשך. קצה של כמה שניות לנחיתה על הירח. ההזדמנות הבאה תגיע רק חודש לאחר מכן. בנקודה זו, החללית תצלם את עצמה ותשדר את התמונות לכדור הארץ. בכך תושלם המשימה והחללית תישאר על פני הירח כסמל ההצלחה הישראלית. אבל אם כבר הגענו לירח, לא כדאי שננצל את ההזדמנות לטובת מחקר מדעי? SpaceAL חברה למכון ויצמן למדע לצורך תכנון מחקר חדשני העוסק בשדה המגנטי של הירח. עד כה, רק מעצמות עולמיות בעלות תוכניות חלל בהיקף של מיליארדי דולרים נחתו על הירח. SpaceAL מתכוונת להוכיח לעולם שניתן להגיע לאותו ההישג בתקציב קטן יחסית וכחקר החלל נגיש כיום לכולם. SpaceAL בשיתוף התעשייה האווירית בונה חללית חדשנית וחכמה המיישמת את הידע הישראלי הנרחב בתחום הלוויינים בעבור מטרה חדשה, חקר החלל העמוק. ובכך, לתעשיית החלל הישראלית יהיה פוטנציאל עצום להפוך למנוע צמיחה מוביל במשק. ההצלחה של SpaceAL היא מקור לגאווה לאומית. אז התחלתי לספר, שלושת הצעירים האלה החליטו ב-2010 להצטרף לתחרות שיזמה גוגל, גוגל הגדולים והעשירים, כאשר גוגל אמרו, מי שמצליח כצוות פרטי, כצוות ללא עזרה ממשלתית, מי שמגיע ראשון לירח, מצלם, משדר את הצילומים, משדר תקשורת, קופץ, לא קופץ, זז 500 מטר על פני הירח, וגם מהמקום החדש משדר, אז הוא זוכה בפרס. התייצבו בתחילת הדרך, זה כסף קטן. אחרי זה הבינו ש-20 מיליון דולר, כמה שהיה הפרס הראשון, זה באמת כסף קטן. הפרויקט שלנו עבר את ה-100 מיליון, רק שתבינו ככה, סדרי גודל. רק השיגור עם SpaceX עולה בערך 30 מיליון דולר, שתבינו. הצטרפות לשיגור. נחזור לשלושת החבר'ה הצעירים, אמרו, אנחנו נרשמים לזה, נרשמו. 33 צוותים השתתפו בתחרות הזאת. ב-2011 היו 33 צוותים. מכל העולם, כמובן ארצות הברית ואירופה, יפן, הודו, הודו גם מעצמת חלל, וישראל הקטנה, ביניהם, אמרו, אוקיי, אלה הצוותים שיוצאים לדרך, נתנו go ahead ב-2011,
והתחילו לעבוד על זה, וגם בארץ התחילו לעבוד על זה, אז אני לא הייתי, לא הייתי חלק מהצוות, אבל אמרו, אנחנו נגיע לירח. וקבעו בעצם שלוש משימות. קבעו גם על פי דרישה של המשקיע העיקרי, מוריס קאם, שאמר מאוד חשוב, ציין, מאוד חשוב לו, החלק החינוכי, עלה תמונות מודעות הציבור ובעיקר מודעות הנוער, הנוער הלומד והמתעניין במדעי, במדעים המדויקים, מאוד חשוב שיבינו מה המשמעות של משימה כזאת. אז לכן היו שלוש משימות, כמו שאמרתי, משימה מדעית, בניית החללית ולהגיע לירח, משימה חינוכית וחקר הירח. המשימה ההנדסית משולבת עם המשימה המדעית, בעצם אמרה, אוקיי, אנחנו נגיע לירח עם כל מה שקשור בזה, בניית החללית, חישוב המסלול, כל ההגעה לירח, על הירח אנחנו נמדוד את שדה המגנטי, שזה נתון, יכולים להגיד רק מה, רק בשביל זה עושים כזה מאמץ, אז כן, רק בשביל זה, כי שדה המגנטי של הירח לא ממש מוכר היום. אני יכול לספר לכם שבמשימות אפולו השאירו מכשירי מדידה של השדה המגנטי, ומה שמאוד מוזר, ועד היום לא יודעים את הנתונים המדויקים, אבל שדה המגנטי של הירח הוא לא אחיד, הוא לא כמו על כדור הארץ. על כדור הארץ פחות או יותר אחיד, אנחנו יודעים, יש קוטב צפוני, קוטב דרומי, הוא מסתובב קצת מדי כמה שנים, מודדים את הסטייה שלו, אבל זה משהו אחיד, על הירח לא. ואז זה מאוד מעניין להבין למה, יש הסברים, הסברים תיאורטיים, אתם יודעים, בטח יצאו הרבה דוקטורנטים על המחקרים האלה, אבל אין הרבה מדידות. זאת אומרת, יש מדידות סביב האזורים שאפולו נחתו, וזהו, לא יותר מזה, מהמרחקים של הלוויינים שמסתובבים סביב הירח, זה רחוק מדי, אי אפשר למדוד, אז אין נתונים משמעותיים. אז זאת המשימה המדעית שמכון ויצמן הובילה אותה, פרופסור ארונסון מהמכון, הוא בעצם הוביל את זה, הוא גם הביא את המגנטומטר, את המכשיר הקטן בגודל בערך הרמפול הזה, זה המכשיר, זה מה שהיה גודל המכשיר, והתכנון היה לשים אותו על הירח ולבדוק את השדה המגנטי. אז אמרנו, לא פשוט לעשות את כל זה, לא פשוט לעשות את כל זה, ובואו נראה מה האתגרים בכלל שהיו. אז קודם כל היה אתגר השיגור, שכמו שראיתם לפי הסרט, כנראה עברנו אותו בהצלחה, תכף אני אסביר כמעט, ואולי. אחרי זה, הטיסה לשם שזה בכמה סבבים, כבר ראיתם בטלוויזיה, הרבה פעמים הראו את הסרטוטים האלה. המעקב אחרי החללית, כל הזמן 24/7, מישהו ישב בחדר הבקרה, לא מישהו אלא כמה אנשים ישבו בחדר הבקרה, בארץ וגם בחוץ לארץ, ועקבו אחרי החללית כל תנועה וכל קילומטר שהיא עושה, מדדו מרחק, מהירות, זוויות וכל הדברים, לראות שהכל בסדר, וכמובן האתגר האמיתי זה הנחיתה, שזה אתגר. שנה, היום לפני שנה בדיוק, היינו בפלורידה, בקייפ קנאברל, על כאן השיגור, עם SpaceX, חברת SpaceX, שהסכימה לצרף אותנו למשימת חלל נוספת, זה מה שנקרא Share Flights, זאת אומרת, משימות משותפות. כדי להוזיל את השיגור, בעצם היינו חלק משלוש משימות שיגור. החללית שלנו נמצאת למעלה.
פה. יש פה חלל של בערך גובה של 12 מטר ורוחב של 5.5 מטר, חלל ענק שבפנים היו בעצם שלוש חלליות. הלוויין תקשורת אינדונזי, שזה היה באמת הגוף הגדול שאתם רואים פה, שנפרד מהרקטה או מהמשגר האחרון, הלוויין נפרד האחרון. אתם רואים את בראשית, מזהים אותה כבר לפי הצבע, עטופה בשמיכה טרמית, בשמיכות טרמיות, וביניהם רואים גם כן משהו קטן, פה, שזה איזשהו לוויין קטן אמריקאי של חיל האוויר האמריקאי, שאנחנו לא יודעים מה יש שם. אבל מה שמעניין, שזה בעצם שלוש משימות בתוך חבילה אחת. אתם יכולים לראות מתוך הצילום הזה את הכיסוי הזה, שבעצם זה שני מכסים שנפתחים בצורה מבוקרת מאוד. הם נופלים באוקיינוס אחרי זה, והמטורף הזה, אלון מאסק, אוסף אותם. זה מדהים לראות את זה. יש פה מנועים רקטיים שמנתבים, שנותנים כיוון לנפילה של שני המכסים. הם נופלים במקום מאוד ספציפי, הם יודעים בדיוק איפה זה נופל, הולכים ודגים את זה עם ספינה שנקראת מיסטר סמיס. נראה לי שהיום כבר עשו שידור של הספינה הזאת. בכל מקרה, אתם רואים שלוש משימות בתוך חבילה אחת, וככה יצאנו לדרך. בשלב הזה, המכסים פה נסגרו בערך יומיים לפני השיגור. בכל ההתקנות פה השתתפו אנשי התעשייה. אנשי התעשייה שלנו היה צוות של בערך 30 אנשים שנסעו לפלורידה, והרכיבו ובדקו שהכל תקין, שהכל בסדר, סגרו פה את המכסים והתפללו אחרי. לא, אין הרבה מה לעשות, מחכים לשיגור עצמו וזהו. אז אמרנו, זה השיגור. עברנו את השיגור, הכל בסדר, ניווט לשם. איך עושים ניווט לשם? שלושה אמצעים עיקריים. אחד זה חיישני שמש, נקראים סאן סנזור, של חברת ניו ספייס. היו שישה כאלה על החללית מסביב. זה בעצם חיישן כמו מצלמה מיוחדת, שיודעת לזהות מה כיוון השמש. ומכיוון שזה מסביב, יוצר מין מעטפת כדורית, שעל ידי מדידה של כולם אפשר לדעת בדיוק מה כיוון השמש, מאיפה השמש מגיעה. דבר שלא אמרתי, החללית, רק כדי לספר את העניינים, החללית כל הזמן מסתובבת סביב ציר הסימטריה, סביב הציר המרכזי, ומסתובבת בקצב של בערך מעלה בשנייה. למה היא מסתובבת? הערכה, מישהו יכול לתת? טמפרטורות קור וחום. טמפרטורות קור וחום, נכון. ועיצוב. אז החללית הזאת מסתובבת, המכשירים שעליה מסתובבים איתה, כמובן, כל תמונה זה סיפור לכוון אותה בדיוק לצלם מה שאנחנו רוצים לצלם, וגם כיוון השמש, למצוא את כיוון השמש ואת כיוון הכוכבים, מסבך את העניינים. בקיצור, סנסנזור, היו שישה כאלה על החללית שכל הזמן נתנו לנו את כיוון השמש. רצינו לדעת את כיוון השמש, כי בעצם הפלט העליונה ששם נמצא קולט השמש המרכזי, היה צריך להיות מכוון אל השמש בעצם. בסדר? כי זה מה שנתן את האנרגיה. זה מה שנתן את האנרגיה, את החשמל ואת ההספקים למישור האלקטרוני. מה
המכשיר השני זה, זה יחידה אינרציאלית, מדידה אינרציאלית, היו שתיים כאלה על החללית, אחת מהן עשתה לנו את הבעיות שעשתה, כל הדרך התגברנו על הבעיות, והנחיתה היה יותר קשה להתגבר, אני אספר על זה, היו שניים כאלה, מדידים אינרציאליים שבעצם מודדים זוויות, קצב זוויות וג'י, זאת אומרת, תאוצה. ומכשיר נוסף, שזה הסטאר טריקר, דיברו על זה מיד כמה ימים אחרי השיגור, דיברו על המצלמות האלה, אלה שתי מצלמות שקטנות, קטנות וקלות, בעצם סביב העדשה יש מין משפך כזה שמגן או מרכז, מגן מקרינה מחוץ למעטפת מסוימת שרוצים להסתכל בשמיים. רוצים שהמצלמות האלה יסתכלו באזור מאוד ספציפי בשמיים, שיזהו אזור ספציפי בשמיים, שיזהו את הכוכבים, ועל פי הכוכבים שרואים יודעים איפה החללית נמצאת מבחינה זוויתית, מבחינת מרחקים, ככה מודדים את המיקום, את המיקום ואת האתיקות, הזוויות החללית. אז אלה שלושת המכשירים העיקריים, ככה עם המכשירים האלה הצלחנו להסתדר. שני הסטארטרקרים יצאו, השתקנו אותם כמעט על ההתחלה, כי בגלל זה אמרנו, האם עברנו את השיגור בשלום? אז אחד הסברות היא שהחומר הפליטה שיצא מהמשגר כשנפרדנו, יש שם הרבה חלקיקים קטנים ומתכות קטנות שמשתחררות באותם הרגעים, ואחד הטענות זה ש המשפחים האלה קיבלו סריטות מבפנים. ואז הסריטות האלה, מתוך הסריטות האלה בעצם הייתה רפרקציה של האור האחר מהשמש, וזה הפריע למדידות הנכונות של הסטארטרקרים, אז הם יצאו משימוש כמעט אחרי יומיים, הבינו שאין הרבה מה לעשות איתם. כל זה נכנס לפעולה רק אחרי ההיפרדות? כן, כן. אחרי ההיפרדות. לא, ה-IMU כבר עובד מלפני זה, אבל הסטארט טרקרים, כן, מיד אחרי זה מתחילים לעבוד. טוב, קצת ננסה לעקוב אחרי זה ואני אסביר. אלה המסלולים שנעשו, פה אתם רואים את המרחק מכדור הארץ. היו בערך שלוש פאזות עיקריות. כל אחד מהאליפסות, אתם שמים לב, הפוגע היא יותר גבוהה ויותר גבוהה. וככה בעצם עברנו, כמעט על כל מסלול זה עוברים פעמיים, גם על המסלול המקסימלי עוברים פעמיים, וככה עברנו כמעט חודש וחצי במסלולים אליפטיים. ובעצם בסופו של דבר יש תהליך שנקרא לונר קאפצ'ר ומגיעים לירח. אוקיי, אני אסביר את זה באיטיות קצת, שננסה להבין. מיד אחרי השיגור מסלול כמעט מעגלי, אחרי זה, אחרי שהמסלול הזה נעשה כמה פעמים, עוברים למסלול הבא. המסלול הבא הוא מסלול שהפוגע שלו 60,000 קילומטר, המסלול הבא 190, המסלול הכחול 280, זה לא מדויק, זה קצת יותר מזה, והמסלול האחרון זה 414,000 קילומטר. מה שאתם רואים זה, זוכרים את הממוצע 384,000, זה קצת יותר מזה, בעצם עברנו וחיכינו לפגוש את הירח כדי שנוכל ליצור תהליך של לונר קאפצ'ר. לא, בחרו לונר קאפצ'ר, זה
אחד ירח. שזה אומר בעצם שאתה נכנס לשדה הגרביטציה של הירח. זה נקודה מאוד קריטית, מאוד קריטית, זה תמרון רגש מאוד, ובאמת אחרי שעברנו את זה, את הלונה קפצ'ר, אמרנו, אוקיי, אנחנו חצי על הירח. בהחלט המשימה, כן, הייתה שאלה. למה בחרו את המסלול, כזה מסלול ארוך ו... המסלול הזה הוא מבחינה פיזיקלית, הוא המסלול, פיזיקה מלמד אותנו, קפלר לימד אותנו שאפשר אפשר להסתובב סביב גוף מרכזי על מסלול אליפטי. עכשיו, למה לא טסו ישר, אתה שואל? יפה. אז כדי לטוס ישר, כמו שעשו אפולו שעושים השירים, אז לוקח הרבה דלק, הרבה אנרגיה. בשביל זה, המשקל של הלנדר, של אפולו, היה בערך פי 10 יותר גדול בגלל משקל הדלק. אז אצלנו, המשקל, כמו שאתם תכף תראו, היה כמעט 600 קילו, ושלושה רבעים מתוך זה, זה רק דלק. אז חסכו בדלק. והחללית הרבה יותר קטנה, השיגור הרבה יותר זול, הכל הרבה יותר זול. ככל שחללית יותר קטנה ומצליחה לעשות את המסלול הזה, אז בטח כדאי, שום דבר לא זירז אותה, זאת אומרת, לא מיהרנו פה לשום מקום. באפולו יש אנשים, אז אתה לא יכול לעשות חודש וחצי להסתובב, כן. איפה ומתי החללית נהפכת לעצמאית? היא מתחילה לעבוד לבד. אוקיי. אחרי השיגור, בערך בגובה 700 קילומטר בערך, כבר אין את ה... היה סרטון בהתחלה, אם יהיה זמן, אז אני מגן את זה שוב. אחרי ששני המכסים הגדולים האלה נפתחים, בעצם אתה בחלל. זה קורה בערך בגובה 200 קילומטר. 250 קילומטר, זה מה שקורה. בחלל אין שום דבר לא מפריע, אין מהירות, אין רוח שנגדך, אין גרר, אין כלום. בחלל לגמרי. עכשיו, שלושת הגופים הם עדיין צמודים על המשגר, על הטיל הנושא. באיזשהו שלב, לפי התור, כל אחד יוצא בתורו, באיזשהו שלב החללית שלנו הייתה מתוכננת, היא נצמדה ל... לגוף שמתחת, שזה החללית האמריקאית, באיזה מין חישוק כזה, עיגול כזה, חישוק, קיבלה מין דחף קפיצי, לא פירוטכני, קפיץ, משש נקודות בו זמנית, ובעצם כמו פוש קטן כזה עדין, וזה דחיפה קטנה, וזה יש הפרדה. ומשם נתנו לה קצת להתרחק, הייתה התרחקות, ואז הייתה פעולת מנוע. איזה גובה זה היה? 700 קילומטר. מסלול כזה חוסך דלק. לא, הוא יותר ארוך, אבל בקטעים הארוכים לא, אין שימוש בדלק. המסלול הזה הוא, כמו שאמרתי, הוא תוצאה של פיזיקה. ניצול כוחות הגרביטציוניות, כן, של כדור הארץ ושל הירח, בעיקר של כדור הארץ. וואנס נכנסת לבדיוק מסלול כזה, אתה לא צריך לעשות שום דבר. מתי אתה משתמש כן בדלק? כשאתה עובר ממסלול למסלול, שם אתה משתמש בדלק. אם אתה רוצה לעשות איזושהי פעולה מסוימת, ספציפית, כשהתקרבנו לירח ורצינו להיכנס לשדה הגרביטציה של הירח, שם השתמשנו בדלק. זאת אומרת, הגענו עם הרבה דלק על סביב הירח, והיה... ועוד נשאר הרבה. עכשיו, כשמשהו מסתובב סביב הדלק, משהו שייתן תנא, ופה אין הרי כוכבי לכת ש... נכון, לכן ההשפעה העיקרית היא של כדור הארץ, וירח, אפשר להסתובב, והירח, אבל הירח משפיע בכדור.
בנקודה הכי קרובה לכדור הארץ ממסלול למסלול? פה היה עצור? כן. המעבר ממסלול למסלול נקודה טובה, מעבר מסלול למסלול מתבצע פה בפריגיה, בנקודה הקרובה, שזה בערך 500 קילומטר בערך, ורק כדי לסבר את האוזן, זה אזור שמאוד, יש חלקיקים אנרגטיים, אלקטרונים ופרוטונים, פרוטונים בעיקר, בסביב כדור הארץ, יש מה שנקרא טבעות פאנלן, מי שמכיר, אז זה אזורים טעונים עם חלקיקים אלקטרונים, הרבה חלקיקים אלקטרונים, חלקיק הזה אם פוגע בחלק מתחתי של, של החללית, יכול להביא נזק, נזק גדול או נזק קטן. אז מתגוננים נגד תופעות כאלה, ואנחנו קיבלנו, אם בטח שמעתם בחדשות, אמרו לו, היה ריסט למחשב המרכזי, היה ריסט למחשב המרכזי, בעיקר באזור הזה. הריסט הזה בעצם, באמת, או מחשב התקשורת, או מחשב המרכזי, זיהה שיש בעיה, היה צריך לעשות לעצמו ריסט ולהתחיל מההתחלה. זה כמה שניות, עברנו את האזור, ואז זה המשיך מאותה נקודה. המחשבים החלליים הם בנויים לתופעות כאלה, ויודעים לעשות ריסט ולהתחיל לחזור לפעולה מאותה נקודה שקלטה הבעיה. אז טבעות או רצועות פאנלים זה תופעה ידועה בחלל, והנדסת החלל ידועה במקרה. כמה משאבים היו? או מלאט, אז אתה בעצם עובד, זה כמו דלק, זה כמו, אתה שורף הרבה דלק כי אתה לא שומר על המסלולים האלה. המסלולים האלה לוקחים אותך קרוב לירח בחינם, נקרא לזה כך. בסדר? טוב, בואו נתקדם. תקשורת, תקשורת לחללים. על המישורים השונים? מה? על המישורים השונים? על המסלולים? לא, על המישורים השונים של הירח. תקשורת. נושא בפני עצמו, כבד, מורכב, מסובך. היה שימוש באנטנות מיוחדות, לא באנטנות שרואים מהכביש בקרוב ליהוד, אלא באנטנות, באנטנות במקומות שונים בעולם. יש פה בעצם רשת תקשורת. רשת תקשורת מאוד ענפה, מאוד מורכבת. המרכז של הרשת הזאת היא בשוודיה דווקא, בצפון. וכל התחנות האחרות מדברות משוודיה. ואנחנו מקבלים את כל המידע שלנו מהשוודים בערוץ אחד שחי 24/7. כל הזמן בבקרה ובקבלת נתונים, וכל הדברים האלה במשך החודש וחצי, קרוב לחודשיים, ככה זה התנהל. יש פה כמה סימונים, הבדלה בין, זה תלוי בגודל הצלחות, איזה אתר עקב אחרינו באיזה שלב, אם זה בסבבים סביב כדור הארץ או אם זה סביב הירח. בימים האחרונים נאס"א עזרה לתקשורת הזאת, יש להם אנטנות בקוטר של 70 מטר. אנטנה בקוטר של 70 מטר
שוקלת המון, לבקר עליה זוויתית כבד מאוד, זה הנדסה מורכבת מאוד, אתגרית מאוד. אז הייתה מרכז בקרה בדרום אפריקה ובצ'ילה ובגרמניה, באוסטרליה ובהוואי. מדהים, זה עבד מדהים בצורה מאוד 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 מסודרת. לנו תמיד היה קשר מול שוודיה, ידענו איזה אנטנה בפעולה באותו רגע, בכל רגע ידענו איזה אנטנה בפעולה. פה יש בעצם היו שני אתרים קרובים, אם קיבלנו נתונים לא טובים מאחד, ביקשנו מהשוודים, תעבירו אותם בבקשה לתחנה השנייה. למה שימש הקשר הזה? הקשר הזה שימש קודם כל למדידת טווח, כדי שנדע בדיוק איפה אנחנו נמצאים, וכמובן מהירות. יש בתוך מרכז הבקרה במבט מרכז חישוב מאוד מתקדם ומאוד מתוחכם, שמחשב בדיוק, אתה יכול לקבל מסלול החללית באותו רגע מתוך הנתונים, פיענוח הנתונים האלה, פיענוח הטווחים והמהירויות, ואתה יכול לדעת בדיוק איפה החללית שלך נמצאת. עכשיו תארו לעצמכם, יש אזורים שאתה לא רואה את החללית, למשל כשהוא בצד השני של הירח, אז אין מה לעשות. אז מחכים, 10 דקות, רבע שעה בלי כלום, ואתה מחכה שתראה סוף סוף את הנתונים, האם אנחנו עדיין בסדר. זה אתגרי, אבל זה הנדסה וזה עבד מצוין. כמה זמן לא רואים? זה בערך 20 דקות, משהו כזה. יש סרט מאוד מפורסם על אפולו 8, אני חושב, שמחיקו, זאת אומרת נכנסו לקו של חוסר ראייה וחוסר תקשורת, וחיכו שיגיעו, שיצאו מהצד השני של הירח, וחיכו, ולא זה, ואז נכנסו כולם ללחץ, ובאיחור של איזה חצי דקה היה דיפ, ואז התקשורת התחדשה. יש הרבה הפרעות בחלל, יש הרבה הפרעות אלקטרומגנטיות שמפריעות לתקשורת, וזה יכול בהחלט... הם מצליחים מקוריים לירח? זה מצליחים שלא על הירח, אז לא מגיעים ככה לירח. זה לא עוזר בלחיתה לירח. יש פה מסלול, לא יודע עד כמה רואים מאחור, אבל יש פה פלוט של מסלול, סרטוט של מסלול, כתלות בגובה ומרחק, ואלה הפני השטח האמיתיים, לפי הגבהים האמיתיים של מה שהיה. ככה היינו צריכים בעצם, זה המסלול שעקבנו אחריו, בערך עד לגובה של מה שהיה פה, כמה קילומטרים בודדים. הכל התנהל כצפוי. בעצם יש פה רגעים מאוד מאוד מובנים של מה שקרה. טוב, אני לא אכנס פה לפרטים, אבל זה המסלול. מה זה הנקודות? הנקודות זה נקודות תיאורטיות ונקודות אמיתיות. זאת אומרת, אתם רואים שאנחנו בדיוק על המסלול. ויש פה גם נקודות, יש גם נקודות של שידור וצילום. היה תכנון מאוד מאוד מדוקדק של איפה עושים צילום, ובתקווה שהזווית של גוף החללית היא בזווית הנכונה, אז הצילום יצא כמתוכנן, ולפעמים לא. אבל כל צילום שהגיע משם, זה, תאמינו לי, זה היה אירוע, שמחה גדולה. איפה נחתו על הירח? משימות אפולו. אנחנו היינו צריכים ללחות פה במארי סרניטטיס, זה נקרא. תסתכלו פעם על הירח, בטוח תזהו את הטרפז הזה עם שפיץ. יש פה מין טרפז כזה ושפיץ, נכון? רואים אותו, מזהים אותו בוודאות. אז אפשר לזהות, זה המקום איפה שנחתנו. נחתנו ליד הטרמינטור, טרמינטור זה הקו בין יום ללילה. נחתנו פה בתחילת היום כאילו, בסדר?
והתכנון היה להיות שם בערך שלושה ימים, שלושה ימים זה הרבה, יומיים, בין יומיים לשלושה, לעשות את כל המדידות ואת כל הצילומים ואת התקשורות שנייה. אתם רואים שהיינו במקום מכובד בין אפולו 17 ל-15. אפולו 11 היה במארה טרנקיליטטיס, סי אוף טרנקיליטי, זוכרים את המילים של אמסטרונג, איגל הז לנדד, סי אוף טרנקיליטי. זהו, אז זה המקום ש... איפה שהם נחתו. כן, הייתה שאלה. החללית יכולה להיות שלושה ימים של ירח או שלושה ימים של ארץ? שלושה ימים של יום. של הירח. שלנו. פה זה צל, פה זה יום. הגבול הזה זז לשם. והחללית הייתה אמורה להיות על הירח? על הירח, שלושה ימים של הירח, של היום היחיד, וידענו שאחרי שלושה ימים של 130 מעלות פלוס, אז אין הרבה מה לעשות עם הציוד הזה. זהו, בואו נתקדם. החללית, כיסוי טרמי מאוד מדויק, זה מקצוע בפני עצמו, לא תאמין, זה כמו חיית. יש כמה אנשים מומחים בתחום הזה, איך לבצע את זה מאוד מורכב, יש פה מקשור, זה חלק מהמצלמות, יש פה אנטנות מדידה, אנטנות שמשיבות אותות, יש פה הרבה אלמנטים שצריך להיות מאוד עדין איתם, זאת החללית. אוקיי, קצת מבנה נתוני, קצת הנדסה. מה שאתם רואים פה, זה הפאנל הראשי של קליטת השמש, ואלה שני פאנלים משנים. רוב הטיסה לשם השתמשנו בפאנל הזה. הזכרתי שהחללית מסתובבת כל הזמן עם הפאנל הזה מכוון אל השמש כל הזמן, ושני הפאנלים האלה הם לאחרי הנחיתה, לרגע אחרי הנחיתה. אז תארו לעצמכם שהנחיתה הייתה אמורה להיות בזווית מאוד מאוד ספציפית, שהשמש יגיע מהכיוון הזה, כן? שיפגע בפאנלים כדי שיחזיק את האנרגיה הדרושה למכשור. ואתם רואים את האנטנות, הייגן, שהיו צריכות להיות מצד שני, זאת אומרת, שמש מהכיוון הזה, וכדור הארץ עם האנטנות מהכיוון השני. זאת אומרת, היינו צריכים לנחות בזווית מאוד מאוד ספציפית. מאוד מאוד מדויקת, כאשר הסטייה הייתה יכולה להיות בין 25 מעלות, 30 מעלות, לא יותר. זאת אומרת, בקלות, אם היינו נוחתים ב-90 מעלות סטייה, אז או שהחימום לא היה מספיק, או שהתקשורת לא הייתה מספיק טובה כדי שנבין מה קורה שם. ההנחה של הנחיתה של ההודים לפני כמה? 8 חודשים, משהו כזה. זה שהם נחתו בסדר, אבל נחתו כנראה או באיזה בור או על איזה אבן באוריינטציה לא נכונה, ואז עבדה התקשורת. אז זה מאוד מאוד רגיש. כמה נתונים ככה מעניינים, משקל כולל 585, הברזל מה שאנחנו קוראים, 160 קילו, כל השאר זה דלק, ממדים זה כמו מכונת כביסה יותר גדולה, כמו ארון כזה, ארונית, יותר גדולה. זהו, זאת החללית, מחלי הדלק, מחלי ה... אוקיי, קצת נעבור על החלקים. בעצם ההתעסקות הייתה בגלל הנחיתה הלא טובה? עוד פעם? ההתעסקות
ההתנסות שלנו, כן. בגלל שנחת במקום לא טוב? לא בגלל זה, בגלל תקלה במחשוב, אני אגיע לזה, אני אסביר. אני אסביר. עוד לא נחת, עוד לא נחת, אנחנו נהנים מהספק. הפאנלים המשלים של כיתת השמש, ראינו קודם, אנטנות לוגי, שניים לקליטה, שניים לשידור, ותארו לעצמכם, עכשיו אני צריך לקלוט, אבל אני כל הזמן מסתובב. זאת אומרת, מה שמגיע אליי זה תהליך עיבוד אותות, וגם בשידור. אני משדר מהצד הזה, ומצד השני, 180 מעלות בצד השני. אז גם כן, אם אני משדר בדיוק מול האנטנה שנמצאת במקום שלכם, והאנטנה נמצאת פה, אז את השידור הזה אני לא קולט. ובאמת, היו רגעים שככה קצת הפרעות, בסך הכל זה עבד מצוין, אבל זה עבד טוב מאוד. מכלי הליום, דלק נוזלי, כן, לחללית הזאת, שקצת מבין בהנאה, יש הגופים חללים, הם מתבססים או על דלק נוזלי או על דלק מוצק. רקטות זה בדרך כלל דלק מוצק, SpaceX, מה? N2O, כן. יש פה הליום, יש פה שלושה מכלי הליום, שבעצם תפקידם, המכלים הגדולים הם מכלי הדלק. בסדר? ויש מכלים הליום שההליום משחרים אותו בצורה מבוקרת, והוא זה שדוחף את הנוזל הדלק משני סוגי הדלקים אל המנועים. בסדר? ככה זה עובד. אני לא אכנס לזה לפרטים. ההליום נפלט בתוך המכלי דלק, להוציא דלק משם? כדי לדחוף את הדלק, הלחץ של ה... תארו לעצמכם שכאילו יש ממברנה למעלה על כל מכל דלק, והגזים שבאים מלמעלה לוחצים על הממברנה, ואז הדלק יוצא לכיוון המנועים. אלה המנועים. בסדר? אלה המנועים. אז ככה זה עובד בעקרוני. יש ארבע מכלים גדולים, שניים לדלק, דלק נוזלי, ושניים למחמצן. הערבוב שלהם, עצם הערבוב שלהם יוצר פיצוץ ויוצר אנרגיה שמגיע למנועים. יש מנוע אחד ראשי, תכף אני אגיד את זה, בסדר? קנה נחיתה, זה גם כן מעניין. יש שני מצבים, סטור ואופן, סגור ופתוח. בתוך לפני היציאה לחלל העצמאי היה סגור, יש פתיחה, ואז זה נותן יציבות יתר לרגע הנחיתה בעיקר. זה תוצרת תעשייה אווירית, אתם רואים פה פטנט של תעשייה אווירית, זה מין קיצונים כאלה ש... מאפשרים פה בלימה יותר טובה, והוציאו על זה כמה פטנטים. מנועים, שאלתם, מנוע ראשי, זה צינור פליטה של מנוע ראשי, 450 ניוטון, כוח, ושמונה מנועים קטנים, שניים לכל צד, שניים פה, שניים פה, שניים פה ושניים בצד השני. אז בעצם גם אם הייתם נוחתים בזווית לא נכונה, וכל הדלק שיש, היה אפשר קצת כאילו לסונור אותו, נכון? לא? וואז אחת אתה לא... מה שהיה תכנון, בכל זאת אני אתעכב על זה, אם אתם זוכרים, גוגל, בסוף גוגל, בגלל שאף אחד לא הגיע בזמן לירח, גוגל הסירו את הפרס. אבל גוגל דרש, כדי שיהיה פרס, דרש שתהיה תנועה על הירח של 500 מטר לפחות. מה שהישראלים אמרו, טוב, אנחנו לא ניסע, כי בשביל זה צריך גלגלים ורכב, אנחנו פשוט נקפוץ. ואז זה מה שהיה התכנון, שנחיתה ראשונה, אמרה ונחיתה במקום אחר,
וסיום המשימה. בגלל שלא היה אילוץ של גוגל, אז השלב הזה, שגם כך היה מאוד קשה לבצע אותו, להיפרד מהגרביטציה על הירח באופן עצמאי, זה תרגיל לא פשוט. אז אני חוזר למנועים, להנאה. המנוע הראשי נותן דחף בכיוון הציר, בכיוון התקדמות. בסדר? התקדמות קדימה, התקדמות כלפי מעלה. והמנועים הקטנים בעצם, אם תארו לעצמכם, הם יכולים לתת מומנט. זאת אומרת, סיבוב כזה או סיבוב כזה. זה היה דרוש הרבה פעמים. כולם. כולם עבדו בפול קפסיטי. כי היה צריך לעצור, לא? היה צריך לעצור. זה פתרון, לא הבעיה. זה היה הבעיה שאולי אחד לא נדלק וזה כבר התגלגל. עכשיו אתה אומר. אני אמרתי לו את זה גם לפני... חבר'ה, תתנו לו לגמור. מנועים הקטנים, שמונה קטנים, 25 ניוטון, כל מנוע כזה. וכמו שאמרתי, בעיקר נותנים את האוריינטציה, נותנים את הכיוון הזוויתי. בדיקות, קצת בדיקות. זה חדר הבקרה, ובעצם עשינו הרבה מאוד בדיקות, כמו שאתם רואים פה. על כל מסך יש פה, בחדר הבקרה יש מקום לבערך, כמה יש שם? 30 איש בערך. כל אחד עם המסך שלו, כל אחד עם הנתונים שלו, כל אחד לא הוציא את העיניים מהמשבצת הקטנה שהוא צריך לעקוב אחרי, אם זה טמפרטורות, ואם זה חשמל, ואם זה צריכות דלק, ואם זה טמפרטורת מיכלי דלק, ואם זה הפאנלים הסולאריים, כל אחד היה לתפקיד. אז זה חדר הבקרה, ועשינו הרבה בדיקות בחדר הבקרה, עשינו סימולציות, בעזרת סימולציות. לצערי לא עשינו מספיק תרגולת וסימולציות לתהליך הנחיתה. עשינו הרבה סימולציות אופליין, לא עשינו הרבה תרגילים על תרגילי הנחיתה. ואולי זה יתקן לנו. בכל מקרה, הנדסית זה תהליך בדיקות מאוד מאוד מורכב, מאוד... מאוד כוללני, נקרא לזה ככה. מה שאתם רואים פה זה תא לחץ. בתעשייה אווירית יש שניים כאלה, שבעצם החללית מוכנסת פנימה, סוגרים את המכסה, ואפשר לדמות פה גם טמפרטורות, רמות של טמפרטורות שונות, וגם חוסר אטמוספירה בכלל, חוסר... ואקום. חוסר אוויר, ואקום לגמרי, כמעט לגמרי. עכשיו, חלק מהניסויים בעצם בודקים אותם במשך כמה ימים, הכל סגור, כמה ימים כל הזמן מודדים, מדמים למשל יום ירח, או מדמים לילה ירח, ומסתכלים על כל המערכות, כל הזה, לראות שהם פועלים כצפוי. אז זה מורכב, זה מאוד מאוד אתגרי, זה עבודה קשה, רצופה, ימים שלמים. בדיקות של, למשל, בדיקות של נחיתה, נחיתה מכנית. צריך לראות שהרגליים, הרגליות, LGM, עומד בנפילה. הנפילה הייתה אמורה להיות מגובה בערך 2 מטר, אז כל הגוף הזה, 580 קילו, נופל על משטח הירח, שזה מין חול כזה עדין מאוד, ריגולית, משטח הירח, אם זה חול זה טוב, אבל זה יכול להיות אבן, או יכול להיות שקע, או יכול להיות, תראו לעצמכם כל המקרים, היו פה הרבה ניסויים בעזרת מנוף, כמו שאתם רואים, בגרמניה הניסויים האלה התבצעו. כאן זה ניסוי מאוד מעניין של המכשיר המדידת הגובה מעל הירח. מכשיר המדידת הגובה, OMPS, אני חושב שהוא אחד המכשירים העיקריים ביותר שהיו על החללית. עלה הון, יצרו אותו בארצות הברית, בעצם מוסס על מגובה אלקטרוני, מגובה לייזר, מי שמכיר, במלאקי.
ארבע קרני לייזר שמופנים אל הקרקע וכל הזמן מודדים, זה נותנים גם תוצאה של כתוצאה של האוריינטציה, אז אתה מקבל סיגנל שונה כל פעם, עושים ממוצע ובצורה כזאת מודדים את הגובה. היה פה ניסוי מנוף מוצלח. המכשיר הזה נתן לנו הרבה כאבי ראש בזמן הפיתוח. היה גם מדידת גובה בעזרת מטוס, חדר הבקרה. באמת היו פה הרבה הרבה שעות. אתם רואים גם את הדכן הנאמן שם באיזה פינה. כן, אוקיי. זאת הייתה משימה הנדסית, משימה חינוכית, להסביר לנוער מה בעצם עושים ולמה. אנחנו במהלך השנה וחצי האחרונות, וכל אחד מאיתנו, למהנדסים, היה לנו תפקיד ליצור קשר עם בית ספר תיכון כזה או אחר בכל רחבי הארץ, באמת, ממטולה עד אילת, והסברנו את המשימה ונתנו הרצאות והסברים, ומול הילדים זה מדהים, לראות את הילדים האלה קולטים בצורה בלתי רגילה, מתחילים להסביר לי למה זה חם שם ולא קר, וזה מדהים. והנוער היום מבין הרבה יותר ממה שאנחנו מצפים, ממה שאנחנו חושבים. זה מדהים לראות את הילדים האלה, והם בעצם העתיד שלנו, אין מה, אין מה לעשות. תמונה של הצוות. טוב. אז לצעירים צעירים שבינינו... רגע, מה הייתה את הקלולה? רגע, לא סיימתי. יש לי עוד זמן, נכון? לא? כן, כן, יש זמן, יש זמן. טוב, הולכים לקראת הנחיתה להסביר מה קרה. מה שאתם רואים פה זה דיאגרמה לוגית שמה שהיה אמור להיות. אתם רואים שיש פאזה שנקראת נחיתה, לנדינג. פאזה שנקראת נחיתה. נכנסים לפאזה הזאת מבחינת הטיסה. נותנים קודם איזושהי אוריינטציה, כיוון לחללית מכל הבחינות, גם יחסית לפני השטח, כי אתה בא, אם זה החללית, איפה? גדולה מדי. נניח אם זה ציר החללית, אנחנו באים בצורה כזאת, נכון? ונוחתים. עכשיו, זה מצביע, הצד הזה מצביע לשמש, או הצביע לשמש, באיזשהו שלב צריך להיות מקביל למשטח הירח, ויש פה סיבוב. עכשיו, יש סיבוב כזה, לא רק כזה, כי אמרנו, בסוף כשנוגעים, צריך שהפאנלים המשניים צריכים להיות מול השמש, והאנטנות צריכות להיות מול כדור הארץ. אז יש גם סיבוב כזה, תוך כדי תנועה, וגם סיבוב כזה, סביב הציר. בסדר? אז זה שלב האוריינטציה. ברגע שמגיעים, ברגע מסוים, כשמתחילים להרגיש את משיכת הירח בצורה משמעותית יותר, יש שלב שנקרא ברייקינג. ברייקינג זה עצירה, וברגע זה נפתחים כל המנועים בכל הכוח ועוצרים. יש פה מהירויות מאוד גבוהות של החללית, היא באה במהירות של 3,500 מטר לשנייה, בסדר? המהירות הכוללת, וצריך לעצור את הגוף הזה, 500 קילו, קצת פחות דלק, 500 קילו, לעצור אותו במהירות כזאת, זה לא פשוט. במיוחד שיש עוד גרביטציה של הירח, עכשיו היא מושכת אותם. אז צריך לעצור את זה. אז יש שלב העצירה. יש נקודה שנקראת Point of No Return, POR, מבחינתנו, זאת נקודה שציינה, אוקיי, פה או שנוחתים, או שחוזרים בחזרה לעוד מסלול סביב כדור, סביב הירח. ואם הגענו לנקודה הזאת והחלטנו לעבור אותה, זאת אומרת להמשיך, אז מאותו רגע אין מה לעשות יותר. צריך להרים ידיים ולתת למקשור לעבוד, ולמשימה לעבוד, להמשיך, לסמוך על המחשבים, ולהגיד, אוקיי, מתפללים וזהו, אין מה לעשות יותר. כמה זמן לפני הנחיתה הזאת? זה בערך 20 דקות. 20 דקות, תאמינו לי,
כולנו היינו מתים לצאת לשירותים. אבל עברנו את הנקודה הזאת, דברנו בסדר, את הנקודה הזאת, point of no return, ונכנסנו לשלב שנקרא vertical descent. מה זה vertical descent? תסתכלו פה על הדבר הזה. vertical descent שאני מקביל לפני הקרקע. אני נקרא vertical descent, ועכשיו אני רק יורד. מנועים פועלים, כולם, גם המנוע הראשי וגם את המנועים המשניים, ועכשיו צריכים למדוד את הגובה, להבין באיזה גובה אנחנו נמצאים. אז אמרנו, יש את המדי לייזר שנותנים את הגובה, יש את התקשורת שממשיכה לעבוד בזמן הזה, תקשורת מהקרקע לחללית, החללית מסתובבת ועושה את כל מה שהיא הייתה אמורה לעשות. השלב הנחיתה הוא מאוד קריטי, מאוד עמוס מבחינת המחשוב. כל המחשבים עובדים בפול קפסיטי, כי צריך לתת נתונים בקצב מאוד מהיר. הקצב המהיר ביותר זה כל מיני שנייה נתון מבחינת בקרת המנועים, ושאר הנתונים כל 50 פעם בשנייה, שזה 20 מיני, כל 20 מיני, צריכים לספק נתונים, אז המחשבים עובדים קשה בפול קפסיטי. עכשיו, יש פה כמה תנאים יכול לקרות, כמה תנאים ליציאה מהמצב הזה. אנחנו מצב לנדינג, עברנו את ה-PNR, עכשיו אנחנו אומרים, אוקיי, כל מה שקורה עכשיו זה בעצם סוג של תקלה. אי אפשר לתקן את זה, לא נוגעים בזה, בסדר? אז בואו נתקדם שנייה. מה קרה בנחיתה? בסדר? אתם זוכרים שהיו, אמרתי שהיו שתי יחידות אינרציאליות, IMU1 ו-IMU2, הם דיברו עם המחשב המרכזי, יש שני מחשבים עיקרים בחללית, מחשב ניווט ומחשב ניהול משימה, ומחשב בקרת המנועים. עכשיו, שני החבר'ה האלה עובדים ביחד, אחד מעביד נתונים לשני, והשני מבקר על הראשון, הכל בסדר. ה-IMU'ים האלה, שניהם, עובדים על אותו ערוץ תקשורת. זה אומר מה? שמול המחשב המרכזי פעם מחזור אחד, מספר אחד מדבר, מחזור שני מספר שתיים מדבר, מספר אחד שותק. ועוד פעם, מחזור אחד, מספר אחד מדבר, מספר שניים מדבר. עכשיו, זה בעייתי, ידענו שזה בעייתי, אבל זה המצב, והיינו צריכים להתגבר על הקושי הזה, והתגברנו על הקושי הזה עד לנחיתה, עד שעברנו את ה-PNR. ומה שקרה פה, אני מסביר פה בכמה מי שיש לו סבלנות לקרוא, אבל מה שקרה, שאחד מהם, מספר 2, נפל. כשהמספר 2 נפל, כמו שאמרנו, עברנו את ה-PNR. מה זה ה-PNR 1 ו-2? יש שתי קופסאות שמחשבות את המצב הזוויתי של החללית ואת התאוצה. זה נקרא פלטפורמת מדידה אינרציאלית, מחשב מדידה אינרציאלית, בסדר? והמחשבים האלה מאוד קריטיים, כי זה כמו מחשב ניווט. זה המחשב הניווט שלך. שאומר לך באיזה מצב זוויתי אתה, ובעזרתו מחשבים באיזה מרחק אתה מהקרקע. בסדר? עכשיו אם אחד נפל... נפל פיזית? לא, הוא הפסיק לעבוד. וכמו שאמרנו, אחרי ה-PNR צריך להרים ידיים ולהתפלל. זה מה שהיה צריך לעשות. אז ארבעה אנשים קרוב לקונסול של הבקרה, אפילו אני לא יודע מי, לא חשוב מי, החליטו, בואו ננסה לעשות ריסט למחשב הזה. אחד או שתיים? רגע. האינפורמציה שהם סיפקו הייתה אמורה להיות אותה אינפורמציה, זה מה זה היה לרובסנס, רידנדנסי, או שהם היו אחראים... כן, רידנדנסי והם עבדו טוב. אז מה בעצם הבעיה אם אחד מהם נפל, מדוע לא הסתמכו על האינפורמציה מהשני? אוקיי, אתה שואל מה שכולנו שואלים. התפתו ועשו ריסט למחשב הזה.
והריסט במחשב הזה בעצם אומר, יש תהליך עכשיו. בגלל שיש רק קו אחד, אז אתה מנתק את, אתה מנטרל את הקו הזה, שעל הקו הזה המספר אחד היה ממשיך לתת נתונים, אתה מנטרל את הקו הזה, ואתה עכשיו צריך לעשות לו ריסט. ריסט זה תהליך מה, הוא דרש טעינה על הבאס והוא לא השתיק את הראשון? זה תהליך הידברות, זה צריך להתחיל אותו, לעשות לו ביט, התחלתי, כל מיני כאלה. התחול. התחול, תהליך של התחול מחדש, ריסטארט, ובזמן הזה המספר אחד נח, לא עושה כלום. זאת אומרת, הוא עושה, אבל לא יודעים מה הוא עושה. אז אני הבנתי, במקום להתפלל עשו ריסט ולא לקחו את זה בחשבון, זה מה שאתה אומר? כן. זאת אומרת, לא ידעתם שזה תופס את הבאס ומשבית את הראשון? הכל ידענו, רק לא עשינו מה שידענו, מה שהיינו אמורים לעשות. בקיצור, נטרל את הקו הזה במשך 300 מילי. 300 מילי, הקו הזה מנוטרל. כשהקו הזה מנוטרל, 300 מילי, אז לא מקבלים שום נתון מהם. ועכשיו אני אחזור לזה, יש פה סיגנל שנקרא נאפי, אז שני ה-U'ים לא עבדו, שניהם לא עבדו כי זה השתיקו אותם, כן, השתיקו אותם, ואם אתם זוכרים, הסטאר טרקרים אמרנו מההתחלה הם לא עובדים, אז אלה היו הסנזורים העיקריים שהיו אמורים לתת נתונים. כל ארבע מקורות מידע האלה היו מושתקים, אז יצא נאפייל. יצא נאפייל, סיגנל נאפייל זה סיגנל שיוצא כשאין מדידת סנזורים. הישנה, יצא נאפייל, ואנחנו after PONR, מה קורה? ריסט למה? ריסט למחשב המרכזי. ריסט למחשב המרכזי זה אירוע. בכל מקרה, אנחנו כבר היינו רגילים וזה, אבל לא ברגעים כאלה. לא בזמן הנחיתה, כשאמרנו, זה הרגעים הכי קריטיים, אז היה ריסט. עכשיו אני הולך שוב לציור הזה. ריסט למחשב הזה, שנייה. ריסט למחשב הזה, הוא אומר, אוקיי, לא, אני לבד לא עושה ריסט. הוא אומר גם לא לעשות ריסט. לשני, אמרנו לשני לעשות ריסט, מנועים עוצרים. למה? כי זה מבקר על המנועים. המחשב הזה מבקר על המנועים. זה בעצם אלגוריתמים, לא נכונים. זה, מה זה אלגוריתם? זה גם הפעלות, זה הפעלות. זה הפעלות הם תוצאה של אלגוריתמיקה. לא, אבל משהו פה היה ידני או שזה הכל היה פלואו שהוא באמת אלגוריתם? אני לא מבין איך הפלואו הזה לא חושבן מראש. כשאתה מתאר את זה עכשיו, אולי זה לא בדיוק מה שהיה. זה נראה כמעט מגוחך, זאת אומרת, איך? הרי הרצתם כל כך הרבה סימולציות, לא לקחתם בחשבון שיכול להיות שיש לכם... לא, הסימולציות עבדו, אבל בסימולציה... של פיילרס, לא של סקסס. הגורם האנושי לא מעורב בסימולציה, מה שאחד הדברים, אחד המסקנות, שהתרגולות שאנחנו עשינו יום ולילה, לא עשינו מספיק תרגולות לתמרון הנחיתה. זה תמרון קשה. והזמן היה מוגבל, וכולם היו לקוצים ועייפים וזה, אבל... זה אחד הדברים, זה מה שקרה. אם הוא לא היה מתערב, זה היה נוחת. אמרת בצורה מבלטה שהיו איזה אחד, שניים, שלושה, ארבעה, שהם עשו את זה בלי שנתנו להם אישור? מה? אין אישור. יש, כשהכל עונה לומר, יש צ'יפ אוף סטאף, אומר לך, תעשה, אז אתה עושה מה שהוא אומר לך. אז הם כן קיבלו את האישור. לא משנה, אבל זה מה שקרה, ואז מנועים לא פועלים, המהירות גדלה בצורה מאוד מאוד מהירה, ואחרי זה היה עוד ריסט, בקיצור, בעצם היה קשה לעצור את זה, המנועים עבדו בסדר, היה בתקשורת היום כל מיני שמור שהמנועים לא עבדו, שהמנועים כאילו כזה זה לא נכון, זה התהליך שקרה, וציינתי את זה בשלוש נקודות, כתוב שם זה מספר 13 האם אתם יודעים מה זה תוצאה של תנאי סביבה, יש לנו ידידות חזקות, למה דווקא זה קרה שם? למה ברגע הזה זה קרה שם? ה-IMU הזה, היו פה שניים.
וה-IMU שנפל הוא ה-IMU ששימש אותנו להרבה ניסויים ובדיקות ומדידות, וזה הוא כאילו היה... עבד קשה גם לפני זה. אבל הוא החזיק מעמד חודש וחצי, דיר בעלה. אבל למה אני חושב דווקא אומרת על זה? כי היו שם תנאים מאוד קשים? היו תנאי סביבה, כמו שאמרתי, היו תנאי סביבה קשים, כנראה גם רעידות, אי יציבות בכלל מבחינת הגוף. בקיצור הוא קרס, פשוט קרס, אבל זה יכול לקרות, לא... סליחה? יכול לקרות. אוקיי. תיאורטית, אז אם לא היו עושים ריסק, הכל היה יכול לסדר? סיכוי. הכל אני לא יודע, אבל היה סיכוי טוב שלפחות נחתנו. עכשיו, תזכרו שנחתנו זה עדיין לא הכל. צריך לנחות במשטח יחסית ישר על הרגולית של על משטח הירח, וצריך לנחות בכיוון הנכון, מבחינה זוויתית. וזהו. כן. אני רוצה רגע לשאול על הזמנים שרשומים פה. זאת אומרת, על פי מה שכתוב ועל פי מה שהסברת, נראה שתמיד כשיהיה ריסט של אחד מהאימיוים שידרוש 300 מילישניות, זה תמיד יהיה יותר מ-60 מילישניות, ולכן תמיד יתבוצע ריסט גם למערכת הניווט הכללי. וזה החלק שאני לא מצליח ליישב אצלי בראש. זה נראה כאילו זה פלואו סטנדרטי שיש בו בג. האם זה אכן היה בג, או שקרה פה משהו טיפה יותר מסובך ממה שמוסבר כאן? כן, קודם כל צריך להסביר את זה בצורה שכולנו נבין, כן, זה דבר אחד, אבל בייסיקלי זה מה שקרה. זה מה שקרה, אין פה באג. יש פה התערבות אדם. אבל סעיף מספר 6 מתקיים תמיד לפי מה שכתוב. זה תכנון... זה הוא לא יכול... הוא לא יכול... אבל מה שאני אומר בהמשך, שכשזה קורה, זה המינימום שנדרש. אבל הערוץ הזה הוא שתק במשך 300 מילי, כי זה היה, כי זה מה שהיה צריך. כי זה היה ריסט טיים, אבל זה תמיד, זה מה שכתוב שם, שזה היה ריסט טיים, ב-3 זה כתוב. לא, זה כתוב פה שזה לימיט. לפחות 3 מחזורים של 20 מילי, 60 מילי שניות, לפחות. והזמן שניתן לזה זה 300 מילי כדי לקחת לספייר, וזה אולי הביט ההתחלתי לוקח קצת יותר וכל זה. אז לקחו קצת יותר. מה זה הביט ההתחלתי הזה? הוא דורש? של ה-IMU. מה, הוא צריך אקסטרנל קונפיגוריישן שהוא עולה, הוא לא אינטרנלי עולה? ביט זה בילטין טסט. זה משהו פה. לעשות לו ריסט. לא, הייתי מה זה ריסט. כן, אני חושב שהבנתי מה זה ביט. אוקיי. זה מה שהיה, זה פרופיל של מה שקרה באמת, מדידות. עשיתי פה גרף של מה שקרה, זה הנקודת ה... הצירה, תחילת הצירה ומבחינת ה... ו-point of no return, מבחינת הגובה, מה שאתם רואים זה 20 קילומטר גובה, ולמעלה בקו האדום זה 40 קילומטר גובה, ואנחנו הגענו דרך פה. יש פה ציון של נקודות הריסט שהיו בשעות. יש לי שאלה. מה שמעניין רואים פה, יכולים לשאול. זה בנקודה הזאת הלייזר, מד גובה לייזר נכנס לפעולה, הוא תיקן את הגובה. בעצם על פי חישובים אינרציאליים חשבנו שאנחנו פה, בעצם היינו פה. ואז מפה זה התחיל, זאת אומרת הוא עשה את העבודה כמו שצריך. סליחה. שזה בסדר. סליחה. כן. אם השני ה-IMU היו מקובלים בשני קווים נפרדים, אז זה לא היה פועל, נכון? נכון. אבל חסכו כסף. חסכו כסף בהרבה דברים. באמת, חסכו כסף בהרבה דברים. המנסים כל הזמן צעקו, ואני ביניהם, שאין לנו מספיק זמן לבדוק את הכל. אין לנו מספיק זמן לתרגל. זאת אומרת, גם המנדסים, חלק מה... והיום היינו עושים את ההנדסה ואת הבדיקות, ובערב היינו מתחלפים בתורנויות בקרה על החללים. זאת אומרת, היו הרבה, כל הזמן עשינו איזושהי עבודה. אז טוב, זה האזור היותר קרוב לקרקע, רואים גם פה את הקבוצה הזאת. טוב, עכשיו בואו נשמח עם מה שהיה לנו. היינו פה מאיזה גובה היא נפלה בסוף? מאיזה גובה זה בערך, אני לא יודע מספר מדויק. לא, זה היה על 5 קילומטר. מתחת לעשרה קילומטר. כנפילה זה מתחת לעשרה קילומטר.
התקשורת האחרונה הגיעה בגובה 400 מטר, רק שתבינו. התקשורת האחרונה בגובה 400 מטר, קיבלנו תקשורת. אז זו רק שאלה, איך יכול להיות שהצליחו לעשות טריסטל, אין שליטה מרחוק? ואם כן, אז איך טריסט הרס את הקלרים בעצם? לא הרס, אבל הרס את הסדר, את הסדר המובנה של התהליכים שקורים בכלל. היו שש מצלמות בחללית, אחת נקראת סלפי, והיא צילמה תמיד את הרגל, כן? זה הרואים, מכירים את התמונה הזאת, זה הייתה קמרה 6. זאת, זה תמונה מקמרה 1, מגובה 15 קילומטר, זה קמרה 3 בערך מאותו גובה, בכיוון אחר, היו מסביב, כן? ואחת מהן צילמה את הרגל של החללית. זהו, זה מגיע משם. זה מגיע משם, וזו תמונה שמכירים, קמרה 6. טוב, עכשיו עוד דבר שאני רוצה להראות לכם. התמונה הזאת מגיעה ממה שנקרא Lunar Reconnaissance Orbiter. זה חללית של נאסא, שמסתובב סביב הירח ובמפה בדיוק מדהים, כמעט כל סנטימטר של הירח. כן, המשטח הזה לא משתנה, מה שהיה קודם לא השתנה. יש צילום כאילו לפני הנפילה ואחרי הנפילה. ככה שבועיים בערך אחרי האירוע של הנפילה, ה-LRO עבר מעל הנקודה הזאת. אנחנו נתנו, סיפקנו בדיוק את המדידות האחרונות שהיו, איזה נונצדיק היה, ואמרו, החללית הזאת מסתובבת לא איפה שהיא רוצה, היא עושה מסלולים מאוד מאוד מחושבים, וכשהגיע שבועיים אחר כך הגיעה מעל הנקודה, אז באמת היא צילמה, והייתה השוואה עם איך המשטח הזה נראה קודם, ואתם רואים פה זה קנה מידה, זה בערך 500 מטר, כל הדבר הזה. הנפילה באה מפה, כן? היא כן רואה את ה-500 מטר.